מי שלא יודעים אף פעם להודות בטעויות, זה אנשי הפרקליטות. הם אף פעם לא טועים, ושם לא קורים שום דברים איומים ונוראים. אז אנחנו מפרסמים הערב שהפרקליטות העבירה את תיק משפחת הפשע, אבו לטייף, כך צריך לקרוא את זה, ממחוז חיפה למחוז צפון. אני מזכירה לכם שהפרקליטות שהדליפה לארגון הפשע הייתה במחוז חיפה, ואנחנו מצפים שזה יחקר וזה ייבדק, ויחקר למה זה לא נחקר גם אגב, כי פרקליט המדינה אומר שהוא אמר למשטרה לחקור, ובמשטרה אמרו לי ש... הוא לא רצה לחקור, אז מטילים את האחריות. אגב, שמעתי שגלי בערב מיירה אמרה, אני קצת התקשיתי להאמין, אבל אמר לי את זה גורם סופר רציני, שזה הסיפור הזה צריך להגיע לוועדת חקירה, מה שקרה פה עם ההדלפה הזאת. אבל בזכות הפרסום שלך, הרי את אומרת, ברגע שזה נודע לפרקליט המדינה, הוא יודע שהוא היה בפרקליטות מחוז חיפה, ואם המדליפים הם במחוז חיפה, אז לפני החקירה צריך להעביר את זה ישר כדי לנתק את, לנתק לא, את אני הקשר. לא, נראה לי שלאחרונה זה עבר. הוא עשה את זה, תקוות הפרסום, זה פשוט דבר מדהים. כן. אין מה לעשות. הפרקליטות צריכה להבין שאי אפשר לעשות כל השיבוש בכוח כאילו אין אלוהים, כן? ולכן כל כך חשובה ביקורת משמעותית על הפרקליטות, דבר שעד היום בקושי מדברים עליו, רק פה אולי מדברים. אבל ידידי איתן, אני רוצה להגיד לך, כי אתה תמיד, יש לך עמדה מאוד ערכית בדברים האלה. וכל הזמן אתה אומר בצדק, אבל הרפורמה המשפטית לא עוסקת בנושאים האלה. אבל אתם הייתם בשלטון בכל זאת שנה וחצי, אולי טיפה יותר? קצת פחות. לא, אוי, זה עצוב, זה קצת פחות. לא דיברתם אפילו על הנושאים האלה. זה לא נכון, בהסכם הקואליציוני... בהסכם הקואליציוני היה כתוב שאני מרזה 5 קילו בשבוע. מה זה הסכם הקואליציוני? זה בדיחה. הסכם קואליציוני זה בדיחה. מה עשיתם בפועל? הייתה כוונה לעשות הפרדה בין תפקיד היועמ"ש, תפקיד הפרקליטות, וזה היה חלק ממה ששר המשפטים רצה להוביל, אבל מה... לא הספיקו לעשות את הדברים האלה, היינו עסוקים כל היום, היו עסוקים כל היום בקורונה, ביוקר מחיה, אם זה מהלך שיעשו עכשיו, אתם תתמכו בו? להפריד בין גלי בערב מייר על הפרקליטות? אני חושב שמה שיותר חשוב מזה, זה לחזק את הביקורת על הפרקליטות שהיא מאוד מאוד חלשה. ובהקשר הזה, יש המלצה היום, שמי שהיה מפקח הפרקליטות, הצעת חוק, לתת עוד שיניים, והצעת חוק הזאת לא מגיעה לידי מימוש, ואני קורא לחברים מהקואליציה ומהאופוזיציה, תגישו את הצעת החוק, שאני חושב שהיה הנציב הקודם שיזם אותה, ותעבירו אותה ביחד בקונצנזוס, נראה לי שאיך חוקת הדבר הזה. דברים מורכבים, זה צריך... תכלס.